מה? איזה מישהו הלך לרב, אמר לו, תגיד, הצלתי במלחמת העולם הראשונה, הצלתי מישהי יהודייה במלחמת העולם הראשונה עם הגרמנים. אומר לו, כן, מה אתה אומר, איך? וזה אומר לו, לקחתי אותה והעליתי אותה, החבאתי אותה בעליית הגג בבית. אומר לו, מה זה, אתה מלאך, אתה חסיד אומות העולם, אתה צריך לקבל זה, מדליה, חסיד אומות העולם וזה. אומר לו, אבל כבוד הרב, אני מדי פעם הייתי עולה למעלה, לעליית הגג ונותן לה ככה כמה בומבות. אז הוא אומר לו, לא נורא, הצלת נפש יהודיה וזה, לא נורא. אתה חסיד אומות העולם, כל הכבוד וזה, מגיע לך שלש וזה, מה, הכל מגיע לך. בקיצור, הרב הוא בא ללכת, הוא אומר לו, תגיד, כבוד הרב, יש לי רק עוד שאלה אחת. אני חייב להגיד לה שהמלחמה נגמרה? איזה גאון. תגיד, זה בסדר אם עוד לא אמרתי לה שהמלחמה נגמרה? קיצור, הוא עוד עולה מדי פעם, נתן לה בראש. תצחק בעיניו, במדיע כזה. זה רב פול.